מה זה TI? TI הוא בית הספר לשחייה הגדול בעולם, עם 70 סניפים בישראל ומעל 10,000 תלמידים מדי שנה. ב-TI תלמדו לשחות חתירה למרחקים ארוכים וללא מאמץ, בזמן הקצר ביותר בעולם. לא מצליחים להיכנס לכושר? לא מתחברים לספורט? חושבים שלשחות חתירה זה קשה? אנחנו כאן כדי להראות לכם שכל אחד יכול. מה סוד ההצלחה של TI? הסוד הוא השיטה הייחודית שלנו, המעניקה מעטפת לימוד עיונית ומעשית, ומאפשרת לכל אחד ללמוד שחיית חתירה במהירות ובקלות. וזה בדיוק מה שמאפשר לנו להתחייב להצלחה שלכם. TI לימדה מיליוני אנשים בעולם לשחות חתירה ולשנות את חייהם, מאורך חיים פסיבי לחיים פעילים ואנרגטיים. למי זה מתאים? TI מומלצת לכל אחד, בכל גיל, משקל וכושר גופני. היא אינה דורשת מאמץ או פעילות בדופק גבוה, מאפשרת להיכנס לכושר במהירות ותורמת לירידה במשקל ולמניעת כאבי גב ומפרקים. אז למה ללמוד דווקא אצלנו? TI היא התוכנית המקיפה ביותר ללימודי שחיית חתירה בישראל. רק אצלנו תהנו גם מתוכנית עיונית מקוונת, הכוללת סרטונים, הדגמות, תוכנית תרגול שבועית ועוד, גם למידה מעשית בעשרה שיעורים בלבד בקבוצות של עד 6 משתתפים, וגם מחודש תרגולים נוסף לשיפור הטכניקה עם מדריך וללא עלות. וזה לא הכל, TI מעניקה מעטפת שלמה שתסייע לכם להשיג את השינוי שאתם כל כך רוצים. TI זה לכל החיים, ממש כמו לרכוב על אופניים. עברתם את התוכנית, הידע שקיבלתם יישאר איתכם לתמיד. זאת ההתחייבות שלנו. סיימתם את התוכנית ואתם עדיין לא יודעים לשחות חתירה? אנחנו מתחייבים להמשיך ללמד אתכם עד שתגיעו ליעד. אז תנו לעצמכם מתנה שתשנה לכם את החיים. TI,